זה לא משהו שמדברים הרבה על זה. מאוד יכול להיות שזה משהו שאנשים חושבים על זה ודואגים על זה, אולי שומרים את זה בפנים. מקבלים הבחנה כמו מחלת פרקינסון, ואתה חושב שאתה צעיר מדי, אתה פתאום חושב, מה, אני זקנתי? פתאום רואה את המוות מול העיניים, אתה רואה את הזקנה. אנחנו צריכים ליהנות מכל יום, זה כן לקבל את ההבחנה, ואז נתחיל להתרומם ולנצח כל יום, זה עוד יום, כל יום. אנחנו גם ככה חיים עמוסים, זה יכול לעשות פוקוס, פוקוס ביחסים, פוקוס בעבודה. אתה חושב על מה שבאמת חשוב לך. מיניות, מיניות, זה פתאום מישהו חולה, מה יהיה, סימפטומים. יש הרבה מורכבות בזה. אני מעודד שתהיו שניכם ביחסים פתוחים אחד לשני, כנים אחד עם השני. זה משבר שיכול להיות גם מקור לצמיחה. עכשיו, מצב קוגניטיבי זה משהו שמאוד קשור לזקנה. אז גם אם יש מחלה, גם אם לא, מה שחשוב זה להיות פעיל, כל הזמן לאתגר את עצמך, לעשות טיפה יותר מה שיכולת קודם. אם אתה לומד ספורט חדש, זה מצוין. זה גם קוגניטיבי, זה גם פיזי, זה ישפר את כל הסימפטומים. Thank you.